דוקטור גדי סגיב ירצה בנושא ביקור מחודש אצל הרבי של עיסק באבל. תודה. אה, ערב טוב אה, לכולם. אה, מעבירים בינתיים אה, דפים שבהם אה, נקרא מהם אולי ב, בהמשך, ולפני שאני אדבר על באבל והרבי, ואני שיניתי את הכותרת אה, של ההרצאה שלי, אני רוצה לומר משהו כמי ששנות בית הספר שלו עברו כולן במערכת החינוך הממלכתית הישראלית ובכך אני שונה מרוב הדוברים הערב. אני רוצה לומר שסדרת הספרים שאת הופעתם אנחנו מציינים היום ושבהם אני קורא בשבועות האחרונים הם הרבה יותר מאשר קורס שנועד לסטודנטיות וסטודנטים לתואר ראשון בהיסטוריה באוניברסיטה פתוחה. הספרים האלה הם הישג תרבותי של ממש, ולדעתי קריאת חובה לכל בוגר כמוני של מערכת חינוך שעל פיה המאה העשרים מוגדרת על ידי שני אירועים מרכזיים, השואה והקמת מדינת ישראל. המסרים שהועברו לי כתלמיד בוגר מערכת החינוך הישראלית, ואני מניח שגם לרבים אחרים, אה, בני גילי, כמו שאומרים, אה, המסרים האלה הם שכל המחצית הראשונה של המאה ה-20 היא הקדמה לשואה ולהקמת מדינת ישראל וכל המחצית השנייה היא בניית המדינה ביחד עם עיצוב זיכרון השואה. תפוצות יהודיות אחרות נתפסות בזיקה למערכת הצירים הזאת ותלמידות ותלמידים ישראלים שישאלו על יהודי רוסיה יענו בוודאי משהו על הסופות בנגב של 1881 שתרמו לעליית מגמות לאומיות, יוסיפו דברים על הפוגרום בקישינב ב-1903 שהונצח על ידי המשורר הלאומי, התייחסו לגורל יהודי רוסיה בשואה ואולי ידגימו עם בבי יאר, יזכירו שברית המועצות תמכה בהצבעה באו"ם ב-1947, ידברו על אסירי ציון, ולבסוף יתייחסו לעלייה הגדולה של ראשית שנות התשעים של המאה העשרים. אבל קריאה בארבעת הכרכים שלפנינו מוכיחה את מה שצריך להיות מובן מאליו, שלמרות שלשואה ולמדינת ישראל יש התייחסות משמעותית בכרכים האלה, הספרים האלה גם מראים שיהודים חיו ומתו ברוסיה לא רק בשביל מדינת ישראל והרעיון הציוני אלא גם לפעמים בשביל מדינה אחרת ורעיונות אחרים ולפעמים פשוט כיהודים הם לא היו קבוצה אחידה של רוסים אלא היה בהם גיוון חברתי ועדתי רב והם קיימו חיי תרבות עשירים חרף קשיים שאולי היו הגדולים ביותר בין כל התפוצות שבהן חיו יהודים ואם נדגים במה שחביב מאוד בשיח הציבורי בישראל בסוגיית פוגרומים נגד היהודים לא רבים הם מהצעירים בישראל שיודעו לומר שבאירועים האלימים של השנים 1920 וקצת לפני וקצת אחרי באוקראינה נרצחו לא עשרות יהודים כמו בפוגרומים המפורסמים אלא עשרות אלפים אך אלה לא נצרבו בתודעה כמאורעות משמעותיים אם מכיוון שלא נעטפו במעטפת לאומית, אם מכיוון שהאירועים הללו היו כבר מספיק קרובים לשואה כדי שזו תאפיל עליהם. אבל לאותם אירועי אלימות של סביבות 1920 הייתה השפעה רבה, ובתחום שבו אני עוסק, חקר החסידות, היו אלה האירועים האלימים של 1920, ולא השואה שהביאו לסיום ההיסטוריה האירופית של החסידות באוקראינה, לדוגמה. בעקבות הפוגרומים חלק מהחצרות עברו לפולין ובלא יודעין גזרו על עצמן בכך גזר דין מוות שהוצא אל הפועל שני עשורים מאוחר יותר. חצרות אחרות עברו לארץ ישראל בלא כל אידיאולוגיה ציונית, ואחרות עברו לארצות הברית. וזאת רק דוגמה אחת שלדעתי ממחישה שיציאתם לאור של הכרכים שלפנינו, של יהודי רוסיה במאה ה-20, היא לא רק הישג דידקטי לתוכנית הלימודים של האוניברסיטה הפתוחה, אלא גם התחלה של תיקון של עיוות היסטורי. וכאן, בנקודה הזאת, אני רוצה להמשיך ולדבר על החיבור בין החסידות ובין אה, הפוגרומים של 1920, וזאת דרך נקודת מבטו של הסופר היהודי רוסי הגדול, עיסק באבל, שנולד ב-1894 והוצא להורג ב-1940. באביב של 1920, התגייס באבל לצבא האדום והצטרף ככתב צבאי לחיל הפרשים הראשון שנעה המערבה, בפיקודו של הגנרל בודיוני במסגרת המלחמה הפולנית סובייטית. סיפורים המבוססים על חוויותיו מפרק זה בחייו התפרסמו לאחר כמה שנים בעיתונים שונים וב-1926 יצא לאור קובץ הסיפורים שכותרתו חיל הפרשים שכבר תורגם לעברית בשנות ה-60 של המאה הקודמת על ידי אברהם שלונסקי, בשנות ה-80 על ידי נילי מירסקי וב-2008 על ידי חמוטל בר יוסף. שני סיפורים בקובץ חיל הפרשים עוסקים בביתו של צדיק חסידי הסיפור הרבי והסיפור בן הרבי. בסיפור הרבי מבקר המספר בביתו של צדיק חסידי בז'יתומר, במה שחילקתי בעמוד השני, מספר 2, מופיע רוב, רוב הסיפור בתרגומה של נילי מירסקי, אנחנו לא נקרא ממנו, רק שיהיה. בסיפור הרבי מבקר המספר בביתו של צדיק חסידי בז'יתומר, לאחר שחיל הפרשים הגיע לעיר. שמו של הצדיק מוטלה ברצלבסקי, והוא מתואר כרבי האחרון בשושלת שרנוביל, שהייתה שושלת בולטת ברוסיה במאה ה-19. בסיפור, הרבי, מתוארת שיחה בין המספר ובין הצדיק, שלאחריה מזמין הצדיק את המספר להצטרף אליו ואל חסידיו לסעודת השבת, למה שהיום אנחנו מכנים טיש. במהלך הסעודה פוגש המספר את בן הרבי כשהוא מעשן, כלומר מחלל שבת בצורה בוטה. ומתואר על ידי עוסרו ומשמשו של הצדיק כבן המקולל, הבן האחרון, הבן הסורר. הבן הזה של הרבי, של הצדיק, אותו פוגש המספר, הוא הגיבור הטראגי של הסיפור השני, בן הרבי. הסיפור בן הרבי שאין כאן, את הצילום שלו לא חילקתי, כי אנחנו נקרא ממנו לקראת הסוף. הסיפור בן הרבי נפתח באזכור אותה שבת של הסיפור. הרבי וממשיך בתיאור פגישתו של המספר עם בן הרבי שהוא כבר חייל בצבא האדום וחייל שגוסס לאחר שנפצע קשה מהתקפה של הפולנים ומת זמן קצר לאחר מכן. לדברים האלה שעליהם סיפר באבל, שאותם סיפר באבל בסיפורים הרבי ובן הרבי היה גרעין היסטורי ודובר על כך כבר בעבר בנו של אחד מצדיקי שושלת צ'רנוביל אכן הפך לסוציאליסט ונהרג באירועים האלימים של התקופה אבל מצד שני יש גם פרטים אחרים שלא מסתדרים אבל לדעתי השאלה עד כמה הסיפור הוא היסטורי היא פחות מעניינת הסיפורים האלה הם בראש וראשונה סיפורים שנכתבו ביד של אמן, אמן שהוא הרבה יותר מאשר רק עיתונאי מה שאני כן רוצה לעשות זה להפנות את תשומת הלב ליומן של באבל שתרגומו העברי התפרסם לראשונה רק ב-2009 על ידי חמות על בר יוסף. ביומן זה, שאיננו יודעים אם כולו הגיע, ליד, הגיע לידינו, תיעד באבל בזמן אמת את חוויותיו מהמסע עם חיל הפרשים. והתיעוד הזה היה בסיס או חומר גלם לקובץ הסיפורים. אחת מרשומות אותו יומן, ועל כך נדמה לי שלא דובר, היא נראית למת, כמקור לסיפורי הרבי ובן הרבי, ובעמוד שלפניכם, במספר אחד, ולדעתי היא מאירה אותם באור חדש. ברשומה הזו, באבל מספר בין השאר על כניסת חיל הפרשים לג'יטומר, ועל כך שהגיע לביתה של משפחה יהודית, כאשר הוא מסתיר את היותו יהודי. אולי נקרא ביחד ונצטרף אל תיאורו של באבל בנקודה זו, ואני כאן מצטט זו תרגומה של חמוטל בר יוסף, סימנתי בעמוד מספר אחד. את הפוגרום בג'יטומר ארגנו הפולנים, ואחר כך הקוזאקים כמובן. לאחר הגעת, לאחר הגעת היחידות הקדמיות שלנו, כלומר של הצבא האדום, הפולנים נכנסו לעיר למשך שלושה ימים. פוגרום ביהודים, חתכו זקנים, זאת שגרה, אספו בשוק 45 יהודים, הובילו לבית המטבחיים, עינויים, חתכו להם את הלשון, זעקות בכל הכיכר. הציתו שישה בתים, את בית קוניוחובסקי ברחוב הקתדרלה. אני עושה בו סיור. מי שהציל יהודים חטף מהמקלע. חיסלו את החצרן שלזרועותיו זרקה אם את תינוקה מחלון בוער. הכומר הקתולי העמיד ליד הקיר האחורי סולם, וכך הם ניצלו. נכנסת השבת, מביתו של אחותן, המשפחה ש... אצלה ביקר, היה באבל, אנו הולכים אל הצדיק. לא תפסתי את שמו. תמונה מהממת מבחינתי. אף על פי שרואים באופן ברור לגמרי את הגסיסה ואת הדקדנס המוחלט. הצדיק עצמו דמותו רחבת הכתפיים הכחושה. הבן נער אצילי בכפות הקטנה. אפשר לראות שהחדרים זער בורגניים גניים, אך רחבי ידיים. הכל מלא הדרת כבוד. האישה היהודייה רגילה, אפילו מהטיפוס המודרני. פנים של יהודים זקנים, שיחות בקרן זווית על עליית המחירים. אני מתבלבל בסידור, פודולסקי מוצא לי את המקום. פודולסקי הוא החתן במשפחה הבאה, ביקר של אותו אל הצדיק. במקום נרות יש כאן מנורת שמן. אני מאושר, פנים ענקיים, אפים מגווננים, זקנים שחורים שזרקה בהם שיבה. אני חושב על הרבה דברים, להתראות מתים. פניו של הצדיק, משקפי צוות עם מסגרות ניקל. מאין אתה איש צעיר, מאודסה? איך חיים שם? האשים ש... האנשים שם חיים. וכאן נורא. שיחה קצרה, אני יוצא נרעש. עד כאן הציטוט. במסגרות הזמן של ההרצאה לא נוכל להתעכב הרבה על ה... לדעתי הקטע ה... בעיניי מטלטל הזה. אבל אני רוצה להסב את תשומת הלב לכמה דברים. בראש, בראש ובראשונה הערה כללית, שצריך להיזהר מהבחנה חדה מדי בין היומן הכביכול ריאליסטי ובין הסיפור הכביכול אומנותי. כי אצל באבל לדעתי שני התחומים מתערבבים. בסיפורים יש מין הריאליזם הנוקב של היומן, ועל היומן שורה איזה ערפל פנטסטי ממש פואטי. וכך כמו בסיפורים של באבל שעליהם אמרו כבר אחרים שיש בהם מתח בין איזה נטורליזם ברוטלי של המלחמה ובין השתפח... השתפחויות ליריות, נראה שגם כאן התיאור המחריד של הפוגרום עומד בניגוד ומעצים את רושם הביקור אצל הצדיק. ואם זאת ברור עכשיו למרות שהמידת ההיסטוריות של הסיפור היא לדעתי פחות חשובה, ברור שבסיפור הרבי באבל חזר לשבת מסוימת בקיץ 1920 שבה ביקר בערב שבת בחצרו של הצדיק החסידי ביקור שעשה עליו רושם רב. ואולי כדאי לציין שאין כאן או יש כאן פחות נוסטליה כי באבל לא גדל בסביבה חסידית אלא באודסה העיר המודרנית שהפכה בתודעה המסורתית לסמל של כפירה ועל אף שבאבל מזהה גסיסה ודקדנס בבית הצדיק, הוא עדיין משתמש בביטויים תמונה מהממת, אצילות, הדרת כבוד, ואחרי השיחה עם הצדיק, אני יוצא נרעש. אבל הרושם העיקרי לדעתי הוא חוויית האושר של באבל בבית הצדיק. אני מאושר, כותב באבל. הייתי אומר שהשבת אצל הצדיק הייתה לבאבל לא רק מפלט לרגע מהסביבה הזרה הזאת של המלחמה שבה הוא התנכר ליהדותו, ביודעין ולמציאות הנוראה של מוות ודם בהם חזה שעות מספר קודם לכן בפוגרום השבת אצל הצדיק הביאה את באבל להתעלות רגשית ורוחנית של ממש. לעומת התיאור ביומן הסיפור הרבי שנמצא בצד השני של הדף מנותק מההקשר המדמם של הפוגרום שקדם לו אולם אין זה אומר שהסיפור אופטימי יותר. אדרבה, התיאור של בית הרבי דווקא חסר את כל המרכיבים המנחמים שביומן, ולדעתי הוא מתאפיין בחיבור משונה של מוות וטירוף, ואולי אפשר לראות אותו כאיזשהו דנס מקאבר, כזה ריקוד של מוות סוריאליסטי. החדר בבית הצדיק מתואר כריק, כחדר מתים, ובד בבד הרבי יושב בו מוקף אחוזי דיבוק ורמאים. ביומן לעומת זאת אנחנו נזכור חסידים מתוארים כבעלי פנים של יהודים זקנים, אפים מגווננים, זקנים שחורים, תיאור, ש... תיאור שלדעתי מעיד על קרבה וחמימות. התיאור ביומן ב... ביומן של בבל גם מחזיר את תשומת הלב לאיזושהי נורמליות מסוימת כשהוא כותב מעט מופתע שבבית הצדיק יש חדרים זער בורגניים והאישה היא יהודיה רגילה אפילו מהטיפוס המודרני. בסיפור, בסיפור הרבי, הרבי מראיין בקצרה את האורח, ובשיחה, אם מי שמכיר, מכיר, ואם לא אפשר להציץ, בשיחה אפשר לזהות הומור אצל שני הצדדים, ובסיומה מספר מוזמן ומצטרף לסעודת שבת דלה, במרכיצת הצדיק והחסידים. ביומן, לעומת זאת, תוכן הראיון או השיחה הרבה יותר לקוני והרבה יותר מדכדך. הצדיק הוא זה שקוטע את החמימות המאושרת שמאפיינת את התיאור של באבל ביומן, ואומר שכאן נורא. בז'יטומר, וכך מטיל את בבל בחזרה לקרקע המציאות עד שבבל מזדעזע ועוזב מיד. וכאן אנחנו מגיעים אולי לנקודה המעניינת ביותר, והיא תיאור בנו של הצדיק. <coughs> בסיפור, הרבי, הבן, בן, בן הרבי מתואר כמי, שאני מצטט, מצחו הכביר כמצחו של ספינוזה ופניו כמושות כפני נזירה, וכמי שמעשן בבית אביו בשבת. והוא גם זוכה לגינוי מפיו, מפיו משרתו או הגבאי של הצדיק, שזה הבן המקולל, הבן האחרון, הבן הסורר. לעומת זאת ביומן הבן אינו מתבלט כלל, אלא מתואר רק כנער אצילי בכפות הקטנה, שהרי בעת כתיבת היומן באבל לא ידע שהוא עתיד לפגוש את בן הרבי בגסיסתו. ואם ננסה לסכם את ההבדל בשני משפטים, הרי במסגרת התיאור המדכדך של היומן והמודעות של באבל לדקדנס, החסידות היא נקודת אור ומקור של עושר, מעין סמל לקהילתיות יהודית חמימה. התיאור ביומן מציג בעצם את החסידות כהמשך של תור הזהב שלה, של המאות ה-18 וה-19. ואילו בסיפור, למרות שהוא נפתח בהכרזה של אחד החסידים על נצחיותה של החסידות, חרף הקטסטרופות של ההיסטוריה, ההכרזה הזאת מתבררת עד מהרה כמגוחכת, כי הסיפור כולו מעביר רושם של גסיסה ומוות. הרבי הוא הרבי האחרון, והבן הוא הבן האחרון והמקולל, והסוף המסתמן של השושלת מסמן את סופה של החסידות כולה, וחורבנה של החסידות אינו אלא סמל לחורבנו של העולם הישן, אל מול דורסנותן האכזרית של אידיאולוגיות שנטעו אשליות לעתיד טוב יותר. אני לא יודע אם יש טעם להציע תשובות לשאלה מה גרם לבאבל לשנות את דעתו על החסידות מכתיבת היומן ב-1920 ועד פרסום הסיפור ב-1924. תשובות כאלה יהיו פשטניות ובהכרח ספקולטיביות, אבל אי אפשר להתעלם מהסיפור בן הרבי, שהוא הסיפור הנועל את הקובץ חיל הפרשים. כפי שאמרתי, הסיפור, אותו לא הבאתי לפניכם ואני אקרא ממנו כמה קטעים. ואני ארצה לפתוח, הסיפור עצמו נפתח באזכור של אותה שבת בז'יטומיר, ואחר כך מתמקד בבן הרבי וכך כותב באבל ואני מצטט הפעם בתרגומה של נילי מירסקי. לנוגע ההשכבה של הנרות ראינו את מגילות התורה. עטופות, הכוונה היא למזכיר מזכיר בבל את הביקור בבית הרבי, לנוגה ההשכבה של הנרות ראינו את מגילות התורה, עטופות בכתיפת ארגמן ובמשי של תכלת, ואת הפנים המרחפות מעל מגילת התורה, פניו נטולות החיים, הכנועות הנפלאות של אליהו, בן הרבי, אחרון נסיכי השושלת. בתיאור הזה שעכשיו אנחנו יודעים שהוא השלישי במספר של אותה שבת ספציפית מסוימת, קיצית שבה ביקר באבל אצל הצדיק משתלב באיזשהו אופן הקסם החמים של התיאור ביומן עם אווירת המוות של הסיפור הרבי. אווירת מוות אני אומר כיוון שלאותם נרות בבית הכנסת יש נוגה אשכבה ולבן הרבי יש פנים נטולות חיים. מה שמעניין הוא כיצד באבל אה, מתאר את סופו של בן הרבי וכיצד הוא מסיים את סיפורו ואני מצטט שוב אחרי שפגש את בן הרבי גוסס אה, אה, בדקותיו האחרונות, אה, התחלתי לסדר בארגז קטן את חפציו הפזורים של החייל האדום ברצלבסקי, זה בן הרבי. הכל היה כאן בערבוביה, כתבי הרשאה של תום לן ורשימות של משורר יהודי. דיוקנאות של לנין והרמב״ם היו מוטלים זה לצד זה, זה ליד זה. גבשושיות הפלדה שבגולגלתו של לנין ועמימות המשי של דיוקנאות הרמב״ם. קבוצת שיער של אישה הייתה מונחת בספר ההחלטות של ועידת המפלגה השישית ובשוליהם של אלוני התעמולה הקומוניסטים הצטופפו שורות עקומות של שירים בלשון העברית. באבל ממשיך ומתאר שיחה קצרה שערך עם בן הרבי שמספר לו שכבר אז באותה השבת בז'יטומר הוא היה חבר מפלגה אך לא יכול היה לעזוב את אמו עד שהגיע תורו להצטרף למהפכה וכמו שאומר בן הרבי במהפכה אימא היא רק אפיזודה. את הסיפור ולמעשה את הקובץ חיל הפרשים כולו מסיים באבל כך: הוא מת, זאת אומרת בן הרבי מת, לפני שהגענו לרובנו. הוא מת, הנסיך האחרון, בין שירים, חותלות רגליים ורצועות של תפילין. קברנו אותו בתחנה נידחת. ואני, שגופי עתיק היומין, היצר מאחי לצערות הדמיון, אני אספתי אליי את הנחתו האחרונה של אחי. סוף ציטוט. קרבת האחים הזאת שחש באבל היא קרבת אותם אלה שקרויים בין האם ובין המפלגה, בין בית הצדיק ובין קרבות המהפכה, בין הרמב״ם ובין לנין, ונדמה לי שמתחת לאותה ערבוביה של דיוקנאות של לנין והרמב״ם, לצד שורות עקומות של שירים בלשון העברית, מהבהב אולי משהו מהחוויה היהודית רוסית של המאה העשרים. תודה רבה.